כי זה גם וגם, כי זה גם וגם. קודם כל, מי אמר שצריך? בואי נתחיל מה צריך. את אומרת למה צריך, זה כאילו יש איזה סיבה, אולי אין סיבה. בטוח שיש סיבה. איך בטוח לך? בואי נחשוב, נניח שיש סיבה. בואי נראה לך שאין סיבה, נניח שיש סיבה. נניח שיש סיבה. תמציאי סיבה. ולמה צריך ללמוד? מה הסיבה שבגלל צריך ללמוד? תמציאי סתם סיבה אחרת. מה, תזרקי, תמציאי סיבות. כדי שהתודעה הוויה... ומה הסיבה שהתודעה הוויה ווטאבר? כן, מה הסיבה שאנחנו רוצים את זה? ומה הסיבה שהיא צריכה להתפתח? כי היא חסר לה איזשהו משהו. ומה הסיבה שהיא חסר לה? כי היא רצתה. ומה הסיבה שהיא רצתה? כן. לא, או, בואי נחשוב. או שיש סיבה או שאין סיבה, נכון? Okay. אם אין סיבה, זה אומר שלשום דבר אין סיבה, נכון? אם לאירוע הראשון אין סיבה, אז לשום דבר אין סיבה, נכון? עכשיו, ואם לאירוע הראשון... אני יודעת שלאירוע הראשון אין סיבה. אני אמרתי שאין לו סיבה? לא. אמרתי שאם אין לו סיבה, אז לשום דבר אין סיבה. Okay. אבל אם יש לו סיבה, אז נשאל מה הסיבה של הסיבה. נגיד שנגיד, האירוע הראשון, זאת הסיבה. טוב, איך נוצרה הסיבה? תמיד נחזור למקום שלפני הסיבה היה אין סיבה.